היי, מה קורה? כאן נועה מסרוויס לב. אני הולך להמשיך לדבר איתכם על מה עשיתי כאן. אז בעצם חתכתי בסרטון הקודם את כל התווים והנחתי אחד על כל תיבה, ואז הקלטתי את זה לערוץ חדש באמצעות ריסמפלינג, ובואו נשמע מה קורה פה בשני הקליפים האלה שיצרתי. אז הנה אנחנו נשמע את זה. מעולה, וזה ממשיך. יש לנו פה בעצם תו על כל תיבה שמנגן את התפקיד הזה. ובואו נשמע את הקליפ השני שהקלטתי מערוץ אחר. נכבה את המקור ונשמע את ההקלטה. וכן הלאה. ואת זה אני רוצה לחתוך ולהניח כדי שאני אוכל לנגן את זה. אז מה שאני הולך לעשות עם הקליפ הראשון, אני אעשה קליק ימני עליו, ואני אעשה slice to no midi track. ואני רוצה לעשות one slice per bar. אני רוצה שכל תיבה, שזה בעצם איפה שציירתי כל תו, זה יחתוך את זה לחתיכה חדשה. אז אני אעשה אוקיי. מעולה, יש לנו עכשיו דראם רק עם כל הסלייסים האלה, בואו נשמע אותם. מעולה. אז רק כדי שיהיה לנו טיפה יותר נוח לנגן אותם, אני אלך לקונטרולס פה, ואני אוריד את ה-velocity ל-0, ואני אעתיק את זה לכל שאר סלוטים, ונגביר את הווליום ל-0, וגם את זה נעתיק לשאר סלוטים, מצוין. ועכשיו אני יכול לנגן את זה פה במקלדת שליטה. יופי. אז עכשיו אני יכול לסדר את זה כדי שיהיה לי טיפה יותר נוח לנגן את התפקיד הזה. אז אם אני אקח את... אני אסדר את כולם בשורה הראשונה, אז אני אשים פה את 1 ואת 2, ואז כדי לנגן את זה נכון, אני אקח את 4 לפה ואת 3 לכאן, ואת 1 אני אשכפל לפה, אז אני גורר ומשכפל אותו לכאן, ואז את 5, 6 ו-7 אני מניח פה, 5, 6 ו-7, 8 הוא ריק, אז נמחק אותו, ועכשיו אני יכול לנגן את התפקיד כמו שהוא בשיר. יופי, עכשיו אנחנו יכולים להוסיף גם את התפקיד השני. אז אני אלך לקליפ השני שלי, וגם עליו יעשה קליק ימני, ו-slice to no midi track, גם כן עם אותם settings, עם bar, נעשה אוקיי, והוא מכין לי ערוץ חדש, עם דראמריק נוסף, עם כל הסאונדים האלה. אבל אני רוצה לנגן אותם ביחד, אני רוצה שהם יהיו בכלי אחד, אז אני אגרור את הסאמפלים מהדראמריק השני שיצרתי אל תוך הדראמריק הראשון שכבר סידרתי. אז ניקח את הסלייסים האלה ונגרור אותם אחד-אחד בצורה לא הכי יעילה, אבל עובדת, אל הדראם רק השני. אז כמו שראיתם, הנגינה בלייב דורשת יחסית הרבה הכנה מראש, אבל אז הנגינה הופכת להיות מאוד נוחה ופשוטה וקלה. אז עובדים קשה באולפן, אבל אחר כך מנגנים בקלות. אז עכשיו יש לי את שני התפקידים מסודרים בשני השורות. וכמובן שכחתי לשנות את העוצמה של אלה, אז נלך גם לפה וגם ב... סאמפלים נוספים שהבאתי, נוריד את זה ל-0 ונעשה את זה 0 ונעתיק את זה לכל שאר התפקידים שמנגנים פה. מצוין, וככה אני יכול לנגן את התפקידים שלי בלייב.